יואו, גוד מורנינג, בוקר אור לכולם חברים, how you doing? אני מאחל לכם אחלה יום, קסום וקטלני, תעשו מה שאתם אוהבים בחיים, ואני מתכוון לזה, באמת תעשו מה שאתם אוהבים בחיים. היום אני רוצה לדבר איתכם על... בננה של הבוקר טוב, של הבישבש, של העליון, של הלמעלה. הוא אחד האנשים המצחיקים באמת, המושיק אוכן הזה, תשמעו, עוד לפני שהוא תפס ככה בצורה קיצונית, הייתי אומר, מי זה החמור גרם הזה? אבל הוא פשוט בן אדם מצחיק, הוא מצחיק בגלל שהוא שרוט על כל השכל, בקטע טוב, כי לא יודע אם זה בקטע טוב, לא בדיוק בקטע טוב, אבל הבחור להיט, כי הוא ארס של הכבדים, אבל מה זה של הכבדים? ממש, ונראה לי הוא לא מודע לזה אפילו שהוא ארס, אתם מבינים? בואו נעשה קליק בייט, רגע. טוב, נראה לי יש לנו את זה. איזה מוזר זה. אתה עושה שטויות בקליק בייט, באמת. יוחף בננה לפה. קיצור, בננה זה מלא אנרגיה לפני פעילות גופנית, או לפני שאתם מתחילים את היום שלכם, שאתם יוצאים לעבודה, יוצאים לבית ספר, או סתם יוצאים לחבר. תאכלו בננה, אבל אל תגזימו. כי אם תגזימו, תהיה לכם עצירות ולא תוכלו לחרבן איזה 50 יום ואז אתם תמותו. אבל אתם יודעים איך זה עובד. כל דבר שמגזימים איתו, מביא אותך למוות. שמעתי פעם איזה סיפור של מישהי ששתתה מלא מים והתאשפזה. אז היה. מה את שותה מלא מים? יש אנשים כאילו שלא מצליחים לגמור איזה 3 ליטר ביום. האם נראה לי שתתה 10 ליטר ביום? איזה 10? נראה לי הרבה יותר אפילו. זה הגיע למצב כאילו קטסטרופלי. אתה יודע, אתה מוצף כזה בתוך המוח, המוח שלך מלא במים, הוא לא מבין מה קורה. המערכת נשרפת, יצא לך אשן כבר מהראש. מה, נזרוק טיפת בננה למישהו לראש? לאיזה ילד כזה שהולך לבית ספר, היי, בישבש בוש. יאללה, סו, או שתיסו או שלא תיסו. כפרה עליהם הגברים האלה, הם זיהו אותי, אבל הם עמדו במעבר חצייה, הבאתי להם לעבור, הם לא עברו. סליי, סמאלקן! כפרה עליכם, אני אוהב את כולכם, ואמא שלי תנו בראש לכל מעשה ידיכם. ידכם? כן, ידכם, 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 ידכם! אני אישית נוסע על סקייטבורד כבר בערך 15 שנים ואני נהנה מזה. זה גם פעילות ספורטיבית שאני עושה, זה גם משהו שאני אוהב, זה סוג של דרך חיים, ואני גם אוהב את כל ההומיז, את כל החברים שלי מהסצנה, מהסקייטבורד. בואנה, זה חברים שהם חברים for lifetime, מאז הילדות של הילדות של הילדות. ויש לי ויז'ן ומטרה עד סוף שנה להוציא סרט של סקייטבורד של באר שבע, ואני יודע שאני אעמוד במטרה הזאת. זה הולך להיות הסרט הראשון שאני בעצם מוציא לאור, כי אף פעם לא עשיתי סרט, לא הוצאתי סרט. עשיתי איזה סרט קצר כשהייתי במגמת קולנוע בבית ספר, אבל זה היה אחד הדברים הכי מאפנים. התסריט היה גרוע, הכל היה גרוע. והיה לי צוות לעניין, בחיי שהיה לי צוות לעניין, וילי ויעקב ווילי, כיום הוא אחד הצלמים הגדולים בעולם, הוא צלם בגרמניה, הוא מצלם סרטים, מצלם דברים מטורפים. אני רואה אותו, הוא מעלה תמונות כזה לפעמים לפייסבוק, אני רואה מצלמות שהוא מחזיק, ותשמעו, זה מצלמות כבדות, זה לא מצלמות של המירורלס, מה שאתם מכירים. מצלמות של החמאס הוא מחזיק, הבחור היה צלם אז בזמנו, כאילו זה התחיל שם עם מגמת קולנוע, אז זה מטורף שהוא המשיך וזה מה שהוא רצה לעשות, פשוט ידע, הוא הלך, למד בספיר, סיים את הלימודים, טס לגרמניה, בום, נהיה צלם, ארכיטקט. כל הכבוד לו, באמת, כל הכבוד. אני כל פעם אומר כל הכבוד לאנשים ואני מפרגן לאנשים, כי תדעו שזה ממש חשוב, זה חלק מהתהליך שלכם כבני אדם, לדעת לפרגן ולדעת לתת לאנשים שסביבכם. גם אם אתם לא כזה אוהבים אותם, תפרגנו, תגידו מילה טובה, מה קרה, אף אחד לא מת. גם להגיד, מתגעגע לחבר שלך, זה לא כזה ביג דיל, יא פאקינג גייז. אל תתביישו משום דבר, ואל תשימו קצוץ על אף אחד. תעשו מה שאתם אוהבים. חשוב מאוד לעשות פעילות ספורטיבית, במיוחד אם זה ספורט שאתם אוהבים, כמו כדורגל, כדורסל, סקייטבורד, קורקינט, לא יודע. רכיבה על סוסים, הנאה ערף, אני לא יודע. כל מה שאתם אוהבים, טניס, שחייה ועוד אלפי דברים שבני אדם עושים. תעשו מה שאתם אוהבים, מה שאתם מתחברים אליו. ואם אתם לא יודעים למה אתם מתחברים, תנסו לעשות הכל.
תיגעו בכל דבר קצת, עד שמשהו יתפוס אתכם כל כך חזק, שלא תוכלו לשחרר אותו בחיים. זה בדיוק מה שקרה לי עם הסקייטבורד. אתם יודעים באיזה חוגים הייתי לפני כן? הייתי מתאגרף, הייתי ג'ודאיסט. אמא שלי שלחה אותי למלא חוגים. פעם היינו באיזה הופעה, לפני כשנתיים, שלוש, היינו באיזה הופעה איפשהו, והיה פסנתר מאחורה, מאחורי הקלעים, היה פסנתר, אני אומר לכם, אני נתקעתי עליו, איזה שעה וחצי ישבתי על הפסנתר והתחלתי לנגן, הדלקתי כל מיני שירים וכל מיני שיט כזה שיש שם, ופשוט נתקעתי עליו, היינו צריכים כבר לעלות לבמה, ואני כזה, אוי, אוקיי, אוקיי, הנה, הנה, אני בא, הנה, אני בא, הנה, עולים לבמה, עולים לבמה, אני בא, ואפילו לא הספקתי לעשות חזרה על הטקסט, ישר עליתי ככה, אמרתי, יאללה, יהיה מה שיהיה, אבל היה טוב, תמיד היה טוב. איזה קטע זה, עכשיו אני נזכר באנג'וי, אני צריך לעשות על זה פרק באמת, לדבר על זה קצת, כי יושב לי הרבה דברים על הראש, עכשיו שאני נזכר בזה בכלל. זאת הייתה חוויה מטורפת שלא יצא לי ממש להתעמק ולדבר עליה. אני חושב שאני אדבר על זה בפרק הבא שאני אעשה. מסקנה שאני רוצה שתצאו מפה זה שתעשו מה שאתם אוהבים בחיים שלכם, תצמחו, תגדלו ותצליחו להשיג את כל המטרות שלכם בחיים. אם לא נרשמתם לערוץ חברים, זה הזמן להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות כשסיימתם. אני אוהב אתכם. Peace and love.